שלום שלום, ברוכים וברוכות הבאות לערוץ של אנימלס, אני יסמין. היום אני עם הלפטופ שלי ואנחנו הולכים לענות על כמה שאלונים. אז אני מצאתי כמה קוויזים טבעוניים שקשורים לטבעונות, אוכל טבעוני, חיות, דברים כאלה. אז בואו נתחיל, בואו נענה עליהם. יש לי... זה נראה כמו אייס קפה רגיל, אבל זה לא. זה בעצם dirty chai, שזו האבססיה שלי לאחרונה, וזה פשוט צ'אי לאטה מעורבב עם קפה, קפה נטול, כי אני לא שותה קפאין. תגידו לי שזאת לא הכוס הכי חמודה שראיתם אי פעם? אני נמצאת באתר של בזפיד. פעם הייתי אובססיבית לקוויזים של בזפיד, הייתי עושה אותם מלא, במיוחד עם חברות, סתם כזה כיף. אז אנחנו עושים את קוויז מספר 1, 10 שאלות, ואני אגלה איזה כלב אני. מה הייתי מעדיפה? לצאת לריצה או לצפות בסרט? מי שהיה בוחר בלצאת בריצה? מי אתם? ולמה אתם משקרים לעצמכם? מה הייתי מעדיפה? ללכת להרים או לים? ים. Do you get mad easily or sad easily? אף אחד מאלה, אבל אני לא בן אדם שמתעצבן כל כך, אני לא נהיית כועסת. גם עצובה אני לא נהיית עצובה כזה הרבה, אבל זה קורה יותר מאשר שאני כועסת ממשהו. זמן עם אנשים או לבד? אני כן אוהבת להיות עם אנשים, אבל אני כן צריכה את הזמן שלי עם עצמי קצת. מעדיפה לישון בחושך או עם אור קטן? חושך. Are you more low energy or high energy? וואי, ממש תלוי ביום. אבל אני בינתיים יותר צ'יל, יותר רגוע. מה הייתי מעדיפה, לאכול בחוץ או לבשל בבית? שאלה קשה. אני יודעת לבשל טוב. בוא נבחר לאכול בחוץ, סתם כי זה כיף. מה הייתי מעדיפה, להיות חזקה או חכמה? חכמה? איפה הייתי מעדיפה לגור? בעיר או בטבע? בתקופה הזאת בחיים שלי בהחלט מעדיפה לגור בעיר. אני חושבת שיותר מאוחר בחיים חד משמעית הולכת לגור בחווה עם שטח פתוח ומיליון בעלי חיים. ומה אני מעדיפה? אפור ושחור או לבן וברון? האם אני צריכה אפילו לענות על השאלה הזאת? אוקיי, יצא לי צ'יוואווה. אני לא יודעת איך אני מרגישה לגבי זה. לפי התיאור שהם נתנו, די מדויק, אני יכולה להיות שקטה מבחוץ, אבל מבפנים יש לי אישיות פורחת, וכשאני מרגישה בנוח ליד אנשים אז רואים את זה יותר. אבל אני לא יודעת אם אני באמת שיצא לי צ'וואווה. אוקיי, אני פשוט אקבל את זה כמו שזה, ואני אקח את ההזדמנות הזאת להגיד שכלבים וחתולים וחיות מחמד באופן כללי לא קונים, רק מאמצים, במיוחד כלבים גזעיים שאני יודעת שאנשים יש נטייה לרצות לקנות, אבל לא קונים, מאמצים. אוקיי, שאלון הבא. Eat like a vegan for a day and we'll guess your favorite music genre with 94.6% accuracy. אוקיי, זה סטנדרט גבוה, הציפייה גבוהה. הלהקה אהובה עליי מכל הזמנים זה Fleetwood Mac. אני מכירה את כל השירים שלהם, אני גם אוהבת את הביטלס, וטיילור סוויפט גם מאוהבת בקשות, וגם בזמר שקוראים לו פאולו מוטיני, וזה הכל ז'אנרים שונים. אז בואו נראה מה הם ינחשו. אבל אם הייתי צריכה לבחור ז'אנר אחד, הייתי הולכת על כזה soft rock, כזה משהו כזה שנות ה-70. מה אני אוכלת ארוחת בוקר? קפה זה לא ארוחת בוקר. Vegan eggs and potatoes, seitan chicken and vegan waffles, acaibo, avocado toast, toast avocado. ברור. אוקיי, ארוחת צהריים, סלט תפוח אדמה? לא. Chickpea salad sandwich? לא. Impossible burger! Hummus and falafel wrap, grilled veggie taco, superfood salad, טאקוס, ברור, גם כי הטאקוס הזה נראה משעים. ולארוחת ערב,
פטוצ'יני אלפרדו, קינובו עם בטטה, בוריטו, לא אכלתי טאקו, זה פחות או יותר אותו דבר. בוא נלך על פטוצ'יני אלפרדו, פסטה ברוטב שמנת טבעונית. אני צריכה בוסט של אנרגיה. איזה חלב אני הולכת לשים בקפה שלי? חלב שיבולת שועל. אני תמיד אבחר בחלב שיבולת שועל, החלב הכי טוב שקיים. אוי לא, שוט! You forgot you had to go to a birthday party. What are you grabbing as a snack to share? אוי לא. אני צריכה להביא נשנוש למסיבת יום הולדת, מה אני מביאה איתי? שתייה קלה זה לא נשנוש, צ'יפס, סלט פירות, גזר. אני עדיין רוצה שאנשים במסיבת יום הולדת יישארו חברים שלי, אז אני לא הולכת להביא גזר בתור נשנוש. טוב, נלך על צ'יפס, בסדר. ובואו נבחר ירק רנדומלי, גמבה, לא, גדר, לא, אגמניה, ברוקולי. ושאלה אחרונה, לבחור פרי, אוקיי, אני אבחר דובדבנים. הז'אנר האהוב עליי, אולדיז, האמת שהם צדקו, אני בעיקר אוהבת מוזיקה ישנה יותר, ויש לי גם די הרבה תקליטים, ואין לי פטיפון. בסדר, לא משנה, אוקיי. איזו חיה אני, בוא נגלה. What about you is most animal-like? הייתי אומרת הנאמנות שלי, אני בן אדם מאוד נאמן. חתולים וכלבים. חתולים. אני צריכה לבחור עכשיו דג, סופר מפחיד. אימא'לה, האמת שהבלובפיש, יש סרטון בטיק טוק או פוסט שאני מאז על הבלובפיש. הוא לא נראה ככה. הוא לא אמור לראות ככה. עשו לו יחץ ממש רע לבלובפיש, והוא לא כזה מפחיד. אני אקח את הסטארגייזר, זה הדג הזה שנראה כאילו הוא חול להסוות את עצמו טוב, אז אני אבחר בו, וגם כי קוראים לו סטארגייזר, וזה שם ממש חמור. איפה הייתי רוצה לחיות? ביבשה, אוויר או בים? אני אבחר בים, אני ממש אוהבת להיות במים. בוא נבחר חתול של דיסני, או החתול מאליס בארץ הפלאות. עשה לי סיוטים את אוהב. אני אבחר את החתולה מ-Aristocat. Okay, animals are amazing, just okay, worth protecting, just like us. אני מסכימה עם הכל חוץ מהן just okay. אבל הייתי אומרת שבעלי חיים הם כמונו, כאילו מגיע להם את אותם דברים כמו שמגיע להם. What's your biggest pet peeve? מה הכי מציק לי? הנשירה שלהם, וואי. דובי מפורסם. אני אבחר את פדינגטון, כי הוא חמוד. יש לו מעיל גשם צהוב, וגם לי יש מעיל גשם צהוב. מעדיפה להיות עם אנשים או עם בעלי חיים, זה ממש תלוי ביום. יש פה דובי פנדה תינוקות, מצטערת לחברים שלי, אבל אני אצטרך לבחור בהם היום. יואו, אומייגאד, אוקיי. קיבלתי פנדה. פנדה זאת אחת החיות האהובות עליי מאז שהייתי ילדה קטנה. פשוט כאלה חמודים, בא לי לחבק אותם. כשהייתי ילדה קטנה תמיד רציתי ללכת לסין ולהתנדב בכזה מקלט לדובי פנדה. אולי אני עוד אעשה את זה. אוקיי, יש לי פה עוד כמה שאלונים מאתר אחר, Totally Vegan Buzz. בוא נראה כמה אני יודעת על חומוס. אני מאוד מאוד אוהבת חומוס. מתי חומוס הופיע לראשונה בבריטניה בסופר? בשנות ה-60 או בשנות ה-80? אני אומרת שנות ה-80. יס, צדקתי. מה הסופר הראשון שהיה לו? חומוס. בוא נלך על טסקו, חוש פרוע. אוקיי, לא צדקתי. הרכיב החמאתי ששמים בתוך חומוס, טחינה. ואם מישהו חושב שזה פסטו, וואו. איזה רכיב לא נמצא בדרך כלל בחומוס? אני יכולה להגיד משהו, שוקולד. אני הייתי בסופר בארצות הברית, הם מכינים חומוס בכל טעם אפשרי, וזה באמת. בתור ישראלית, זה כמעט עשה לי התקף לב. כשראיתי את זה, ראיתי חומוס בטעם שוקולד. No, בטעם פומפקין ספייס, אוקיי? כמו פומפקין ספייס לאטה ששותים בסטארבקס. מזעזע. עם תותים. פשוט נורא, פשוט נורא. אוקיי, מה בדרך כלל לא נמצא בחומוס? צ'ילי. פעם אחרונה שאני בדקתי, חומוס זה לא חריף. איפה חושבים שהחומוס הגיע במקור? טורקיה או מצרים? אני אלך על מצרים, זה נשמע לי הרבה יותר הגיוני. יש, צדקתי. חומוס זה תרגום של צ'יקפיז, אבל באיזה שפה?
אוקיי, זה חומוס גם בעברית, בעברית וערבית, עם שתי שפות שמיות, אז אני אבחר בערבית. יש, צדקתי. People have claimed that hummus is a fantastic aphrodisiac או מרכך לשיער. Say what? אני בטוחה שיש איזה אנשים איפשהו שהשתמשו בחומוס בתור מרכך לשיער. צדקתי. אולי משהו עם החלבונים שיש בפנים או משהו כזה. אנשים עושים דברים מוזרים. כאילו, תנו לחומוס להיות חומוס. אל תשימו את זה בשיער. כשהייתי קטנה זה היה לי שיער בלונדיני כאילו לבן. והייתי מבלה הרבה מאוד זמן בבריכה. וכלור הופך שיער בלונדיני לקצת ירקרק. ואימא שלי קראה באינטרנט שכדי להוציא את הצבע הירוק מהשיער אפשר לשים בפנים קטשופ. ואני זוכרת אותי עומדת במקלחת עם קטשופ בשיער בוכה, וזה היה באמת נורא, ועשיתי את זה פעם אחת ולא עשיתי את זה שוב, ופשוט הסתובבתי עם שיער טיפה ירקרק. לא ממליצה לנסות, זו לא הייתה חוויה כיפית בכלל. אוקיי. איזה מהבאים לא נמצא בכמות גבוהה בתוך חומוס? אוקיי, סיבים תזונתיים, פוטסיום, פאט ופרוטין. אני לא זוכרת מה זה פוטסיום בעברית, אבל אני יודעת שזה נמצא בכמות גבוהה בבננה, אז אני הולכת על זה. ייי, צדקתי, אוקיי. כמה קלוריות יש ב-100 גרם חומוס? לא אוהבת שאלות כאלה, למה אני צריכה לדעת? בוא נגיד 200, אוקיי, צדקתי. שאלה אחרונה. איזה סלב אומרת שהיא מכורה לחומוס? ליידי גאגה או טיילור סוויפט? אני סוויפטית מושבעת ואני רק אוהב אותה עוד יותר אם היא גם אובססיבית לחומוס. זאת הייתה ליידי גאגה. בסדר, גם טוב. האם אני יכולה לענות על כל השאלות האלה נכון? על עובדות טבעוניות. Vegan foods are often low in calories because they don't contain so much unhealthy fat. נכון, תזונה צמחית היא באופן כללי נמוכה יותר בשומן, זה נכון. תזונה מן הצומח יכולה להגביר את המטאבוליזם של הגוף, זה גם נכון. טופו, טמפה, פטריות יכולים לתת את אותם ערכים תזונתיים כמו בשר. כן, חד משמעית. תזונה טבעונית יכולה להגן על העצמות, הלב, ולהפחית את הסיכויים לקבל סרטן. גם נכון. זה לא אפשרי לקבל מספיק חלבון מתזונה טבעונית. זה לא נכון, אפשר לקבל חלבון מתזונה טבעונית. זה לא נראה לי נכון. מה? Veganism is protected as a human right under Article 9 of the European Convention for the Protection of Human Rights? זה מעניין, זה בחיים לא שמעתי, אוקיי, גיליתי משהו חדש, מעניין אותי מה זה אומר, כאילו מה זה כולל. 3.5 מיליון בריטים הם טבעוניים. הלוואי שכן, אבל זה נשמע לי קצת הרבה יותר מדי כדי שזה יהיה נכון, אז אני... מה? כמה אנשים חיים בכלל בבריטניה? 67 מיליון. וואו. אני לא יודעת מאיפה הנתון הזה, אבל אם זה נכון, זה מדהים. בארצות הברית 500 אלף בעלי חיים נרצחים כל שעה בשביל הבשר שלהם. נשמע לי הגיוני. כן, נכון. לצערי הרב. 80% מקלקול קיבה נובע מבשר. כן. אני לא מקבלת קלקול קיבה כמעט אף פעם בזה, כי אני פשוט לא אוכלת מוצרים לחיים. 3/4 מהדיאט בעולם. are depleted. כן, אין לנו דגים בים. חד משמעית. אני הייתי על 8 מתוך 10, נכון. בסדר, עדיין טוב. אוקיי, בוא נלך לשאלון הבא. אז אני הולכת לאכול מתוך בופה טבעוני, ובסוף אני הולכת לגלות איזה חיה אני.
בוא נבחר מנת פתיחה. יש לנו צ'יפס וסלסה, פושקטה, סמוסה, חומוס ופיטה. זה לא פיטה, זה לחם. אני לאחרונה הייתי באיטליה, אז אני אבחר בברוסקטה. לא יודעת אם אמרתי את זה נכון. יש לנו עוד מנת פתיחה. יש לנו אוניגירי, סלט דלעת, טוסט אבוקדו וצ'יפס. Okay, מי שמכיר אותי יודע שאני אובססיבית לאבוקדו. לא כל כך בא לי מרק. אני חושבת שאם הייתי הולכת לבופה, מרק זה הדבר האחרון שהייתי לוקחת. וגם צ'יפס. צ'יפס זה מושלם, כן? צ'יפס זה תמיד טעים, אבל החלטן בבופה. אני אקח אוניגירי. הייתי רוצה אבוקדו, אבל יש לנו כבר כזה את הלחם טוס מהברוסקטה, אז ניקח אוניגירי. פייק אנד אנטרי. אוקיי. יש לנו פה וג'י בורגר, הרווסט בול, שאני מניחה שזה סוג של בודה בול, כזה קערה עם ירקות ודברים. כריך וקארי טופו. כריך לא, משעמם רצח. סורי. טופו בקארי גם טעים, אני אוהבת, וגם הרווסט בול נראה טעים, אבל זה הכל דברים שאני יכולה להכין לבד, והאמת שהווג'י בורגר זה נראה די טוב, אז אני אלך עליו. עוד אנטרי, אוקיי, סלט, פסטה מקיימה חומוס, וג'י ראפ, ויש לנו ראמן, אוקיי, חד משמעית ראמן. יש פה באמסטרדם מסעדה יפנית, טבעונית, 100%, וצריך להזמין מקום הזה 3 שבועות מראש. קוראים לו מסעדה Man Impossible, וואו. זה היה הראמן הכי טעים שאכלתי אי פעם בחיים שלי. אוקיי, מנת צד. תפוח אדמה בתנור, האורז הזה, שווית ירוקה. יש אבוקדו, ואני מאוד מאוד אוהבת אבוקדו, והאבוקדו הזה נראה מושלם, אז נלך לאבוקדו. נשנוש, וואי. צ'ילי ולאם, קשו. ימי, יוגורט סויה וגרנולה, זה מה שאכלתי היום לארוחת בוקר. קרקרים וסלט פירות. נלך על יוגורט סויה וגרנולה. משקה, אוקיי, הגענו לחלק האהוב עליי. אני לא יודעת מה לבחור. אוקיי, יש פה כל כך הרבה אופציות טובות. יש לנו שייק, מאצ'ה לאטה קר, קפוצ'ינו, ויש לנו מי קוקוס. אני אבחר במאצ'ה לאטה. עם כמה שהייתי רוצה שייק או מי קוקוס. אוקיי, פיק סם טייק אאוט. מה אני אקח איתי הביתה? פיצה טבעונית, נאגטס, נודלס או בוריטו? אוקיי. הכל אופציות טובות. אני חושבת כשלוקחים משהו לטייק אווי, אחרי שאכלתם, אז זה כזה משהו שכנראה תאכלו כשיהיה לכם אולי קצת איזה מאנץ' או משהו, תרצו איזה נשנוש. בואו ניקח נאגטס טבעוני. זה נשמע טעים, והגענו לקינוח. אז יש לנו עוגת בננה, סינמון בנס, סורבה ועוגת גזר. כל האופציות האלה טובות, חוץ מסורבה. סורבה זה לא קינוח, תפסיקו להציע את זה בתור אופציה, כי אף אחד לא אוהב סורבה, אוקיי? סינמון בנס, וואו, אני ממש אוהבת. עוגת בננה זה די... כאילו זה טעים, אבל זה יותר כזה לבוקר. עוגת גזר, וואי. עוגת גזר זה כל כך underrated. רוב האנשים, אני חושבת, חושבים שזה לא טעים, אבל אני פשוט חושבת שמי שלא אוהב עוגת גזר, פשוט לא אכל עוגת גזר טעימה. אף פעם. במיוחד כשיש את הקרם כזה. אני מכינה את זה עם טופוטי, וואי, וזה כל כך טעים. עכשיו יש לי חשק לעוגת גזר. אוקיי, בחרתי בעוגת גזר. ואחרון חביב, בוא נבחר... פרי, יש לנו פה תותים, ענבים, אפרסק או אוכמניות. האמת שאפרסקים כרגע בעונה, וכשיש אפרסק טוב, שהוא ג'וסי, אז הוא ממש טעים. אז אני הולכת לבחור באפרסק. יואו! אומייגאד! אוקיי, אני קיבלתי את הלב. אני כל כך שמחה, אוקיי, את הלב. אחת החיות הכי חמודות. אני לא יודעת מה האופציות האחרות שיכלתי לקבל, אבל אני חושבת שטלה זה נראה לי התוצאה הכי טובה שיכלתי לקבל. אם הייתה אופציה לקבל בדי, אז בכלל, כאילו, אבל טלה הוא כזה מתוק וחמודי, והוא נראה כזה פלאפי, בא לי לחבק אותו. אוקיי, מה זה כתב? You're like a lamb, you're a soft and gentle kind of person. You enjoy following the rules. Wait, what? לא, אבל אוקיי. Listening to others because you think life is easier when you do. אוקיי. You always feel the best when you're surrounded by the people you hold dear. זה נכון, אני אוהבת להיות בסביבת האנשים שאני אוהבת. אבל איזה מתוקי. סיימתי. זה היה מעניין. בסך הכל גילינו שאני יודעת די הרבה על אוכל טבעוני ועל עובדות טבעוניות.
ושאני דומה לצ'יוואווה, פנדה וטלה, שזה נחמד. ואני הולכת לסיים את הסרטון הזה כאן, אני אשים את הלינק לשאלונים שעשיתי בתיאור של הסרטון, אם אתם רוצים לעשות אותם גם, ולראות איזה תוצאות אתם תקבלו. ותודה שצפיתם בסרטון, אם אהבתם תעשו לייק, אל תשכחו לעשות סאבסקרייב לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי שלא תפספסו אף סרטון אחר שאנחנו מעלות, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי! נהנתם מהסרטון? אז אולי גם תאהבו את הסרטון הזה, או את הסרטון האחרון שפרסמנו. וכמובן, שאל תשכחו להיכנס לעמוד ולעשות סאבסקרייב ממש כאן.